להשלים ב-127 מדינות מה שיפסידו מיסים על ידי שהרגו את העם היהודי 10 עליו. והיא הציעה 1,000 מיליונים להיות מיליונר בעד עבירה אחת. אבל יוסף ענה, איך אסהרה הגדול עליו? אני למד שני דברים, אחד וחטאת אל אלוקים, השם נותן לחיים, בריאות, כוח, אני אשתמש בזה לעשות נגד רצונו, חוץ מזה הוא בא לעולם וכתב, נתן תורה ואמר, המצוות למה עוזרים, הם מי שעובד, למה מזיק. יוסף אמר, אני למדתי התורה מהשם יתברך. הוא בא לעולם ואמר, מי שיעשה עבירה זאת, גורמת לו, הזוהר הקדוש אומר, בקבלה, גורמת עניות, שתי סוגים. אחד, עניות בשכל, מעשית הריכוז, הסבלנות, והשנית, עניות סתם. נולד במזל להיות עשיר, נולד או נולדה, עשיר נהרס. המזל שלו, ועניות רודפת אחריו, צרות כל החיים. אמר יוסף, ואני לא, נגד אלוקים אי אפשר להיות חכם. אני ארוויח המיליונים, עכשיו אקח, גרוש לא יישאר לי מזה. כי נגד אלוקים אי אפשר להיות חכם. על המקום השם נותן בחירה, אבל בזה אין ברכה. במשך הזמן יקראו המון דברים, כל גרוש אפסי. ככה ביוסף. לא. נשאר 12 שנה בכלא, כולם צחקו ממנו. וחיים אותו, כל אין. מה אתה מדבר שטויות? אלוקים? איפה אלוקים? למה הוא לא בא להוציא אותך? אף פעם לא תצא מהכלא, לא תתחתן,